יש שני דברים שאני רוצה לדבר עליהם בפרשת יתרו. אחד זה הדמות המרכזית יתרו. יתרו מגלם בתוך הדמות שלו שתי תכונות מאוד מאוד חשובות. אחד זה רחמים והשני זה הודאה. נתחיל עם ההודאה. יתרו רואה משה אחרי שהוא יוצא ממצרים ואומר, שמעתי את כל מה שלא עשה לכם, וגם כן ויחד יתרו, הוא הרגיש את התחושה הזאת של ההתרגשות. והוא רוצה להודות לעם, הוא רוצה להודות לאלוהים, הוא רוצה להודות להכל ואז כמו בצורה מאוד מאוד, מאוד מאוד מקראית, מביא קורבן של תודעה ויושב ביחד עם משה. הוא גם כן מביע רחמים, הוא מרגיש את הרחמים כלפי משה כשהוא דן את העם, הוא מרגיש רחמים כלפי ציפורה וגם כן כלפי הנכדים שלו, כאשר הוא רואה שהם לא יראו את האבא שלהם כשהוא דן ושופט את העם כל הזמן. אמנם יש פסיכולוגים בזמן האחרון שמדברים על הרחמים כאולי הגזמה, ופה בלום כתב ספר Against Empathy, כנגד האמפתיה, שאומר, עלינו להסתכל על הרגשות שמלמדות אותנו דברים, אבל עלינו קודם כל לגשת לפתרון הבעיה הזאת בצורה לוגית והגיונית. יתרון נותן פתרון לוגי, הוא אומר, בואו נחלק את זה, יש שופטים. ואז משה אתה יכול לחלק את חלק מהעבודה שלך עם השופטים האלו. הדבר השני זה מצב שאנחנו לומדים מהנוירופסיכולוגיה, מה שנקרא סינסטג'ה. סינסטג'ה זה מצב נוירולוגי שדברים עוברים מחוש אחד לחוש השני. הדבר הכי, הכי נפוץ זה כשבן אדם רואה איזה גרפים, איזה אות ומספר וחש אותו כצבע. המספר חמש. חווה אותו כאדום, ואולי האות תף נראה כמו שהוא ירוק. זה לא שבאמת ככה אנשים מרגישים, אבל זו החוויה שלהם. אז הפסוק שבאמת מעניין אותי בעניין הזה, וכל העם רואים את הקולות. איך זה ייתכן? אני שומע קול ואני רואה אור. אז למעשה מה שהתורה שה באה ללמד אותנו כאן, זה כשיש התגלות אלוהית. התגלות מאוד מאוד חזקה. ייתכן שהיה מעבר בין חוש השמיעה וחוש הראייה. וכמו שוויחרד העם ויחרד ההר, גם כן האנשים שחיוו וראו את ההתגלות האלוהית הזאת, העבירו את, את התחושה של השמיעה אל התחושה של ראייה. זה דבר שבאמת קורה. אנחנו מבינים את זה מבחינה נוירולוגית, ואולי חוויה כזאת באמת יכול היה להיות באמצע הר סיני.